שכל טוב לכל עושיהם, תהילתו עומדת לעד. תראו, בן אדם שלומד תורה, איזה שכל יש לו. איזה חוכמה, איזה בהירות, איזה הבנה, איזה עוצמות, לא נתפס. לא נתפס. חוכמה של חכמי ישראל, מי יכול לעמוד לידם? מי יכול לעמוד היום לידת חכמי ישראל? לתשובות שהם נותנים, הדברים הברורים. כל השואל בהם, כי שואל בשכינה, כי שואל בורים ותומים, כל מילה בסלע, בלדום. אמרתי לכם, מה זה? אפילו יצחק רבין שיצא למבצע אנטבה, מבצע יונתן, מה שנקרא. הוא יצא למבצע הזה כדי להציל את היהודים שנתפסו שם באוגנדה. אני לא אשכח את היום הזה. אבל אותו יום שהוא יצא למבצע, למי הוא התקשר? לשר הפנים, לשר החוץ, למי הוא התקשר? לשר הביטחון, למי? אתם יודעים לו הוא התקשר לפני שיצא למבצע? הוא התקשר למרן הרב עובדיה יוסף. אתם שומעים מה שזה? יצחק רבין, כן. התקשר למרן הרב עובדיה יוסף ושאל אותו, כבוד הרב, אני רועד, אבל התקשרתי רק אליך כי בך אני מאמין. אני יודע שיש לך כוח של תורה. תגיד לי, לצאת למבצע או לא לצאת למבצע? אמר לו, הרב, תמתין חצי שעה, אני אחזור אליך. הרב ישב, למד, והתפלל לשם ובכה. אחרי חצי שעה אמר לו, צא! אני לא הולך לישון כל הלילה, אני לומד להצלחתכם. צאו לדרך! שמעתם מי הוא קיבל עצה? מבצע אנטבה הצליח, בגדול ובענק. כי יצחק רבין יודע איפה הכוח טמון, לא במשרד הזה ולא במשרד ההוא. שם בחדר הקטן הזה יושב איזה דוס אחד ויושב ולומד תורה, מחזיק את כל העולם כולו. כן. מעשה ידינו כונן עלינו. איך הידיים שלנו מצליחות? עומדות היו רגלינו במלחמה בשעריך ירושלים. תלמידי חכמים שיושבים עוסקים בתורה. היום אתה יכול להסתכל על העולם שלנו? גנץ, מנס, לפיד, לפידים, מדורות, שריפות. עד תשאל. רמטכ"לים עליך ישראל, כולם אלופים, כולם אלופים. איזה יופי, אבל איזה אלופים הם? אלופים בלעזור לערבים.